epsilon delta zo نحن נעסוק בנושא המשוואות דיפרנציאליות, נגדיר מהי משוואה דיפרנציאלית וניתן דוגמה לפתרון של משוואה דיפרנציאלית. כן, מהי בעצם משוואה דיפרנציאלית? כן, משוואה דיפרנציאלית זו משוואה שהנעלם בה הוא פונקציה. כן, זה לא משתנה, זה לא מספר, אלא פונקציה, נעלם זה הפונקציה. אנחנו מגלים לזה שפותרים שלוש משוואות בשלוש נעלמים, ואז מקבלים שלוש מספרים שונים, לפעמים מקבלים גם אינסוף פתרונות שהם כולם פתרונות ממשיים, של מספרים ממשיים. ומשמדבר במשוואה דיפרנציאלית, הנעלם בו הוא לא מספר, לנעלם במשוואה דיפרנציאלית היא פונקציה. כן? כן, והמשוואה כשלעצמה מתארת תלות בין הפונקציה והנגזרות שלה. כן? משוואה בעצמה יכולה להכיל גם פונקציות, גם נגזרות וגם אינטגרלים. גם אינטגרלים. כן. ויש למעשה שתי סוגים של משוואות דיפרנציאליות. יש משוואה דיפרנציאלית רגילה. משוואה דיפרנציאלית רגילה זה משוואה שבה הפונקציה היא פונקציה של משתנה יחיד. כן, לדוגמה fx שווה ל-x ועוד 3. כן, המשתנה היחיד זה x. fx שווה ל-x בריבוע. משתנה יחיד. כן, זאת אומרת מספר משתנים, כן, נקבע על פי מה שיש בתוך הסוגריים של f. אם זה רק x אז x. כן, fx שווה גם x בריבוע ועוד y בריבוע, אפילו ועוד z בריבוע, עדיין המשתנה הוא משתנה יחיד והוא אך ורק x. ואם מדובר לעומת זאת על f בסוגריים xy, אז זה משוואה של שתי נעלמים. הנעלמים בהם x ו-y, fxy שווה ל-x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד 3z, לא משנה כרגע, כל דוגמה שאפשר לראות על הדעת אפשר לתת פה. מה שקובע את מספר המשתנים, כן, זה מה שיש בסוגריים אחרי f. כן, ואם זה fxyz, אז זה משוואה שיש בה שלוש משתנים שונים, x, y ו-z. מה שכתוב אחרי השווה באגף ימין לא משנה, כל דבר שאפשר אותו לדעת. כן, מספר משתנים של פונקציה, כן, נקבע על פי מה שכתוב אחרי הסוגריים של f. כן, ואז כשמדובר בפונקציה בשני משתנים, אז כמובן יהיה לזה תיאור שהוא תיאור תלת ממדי, כיוון שיהיה לנו המשתנים הבלתי תלויים, בעצם יהיו כל המישור, המישור XY, כן? והמשתנה התלוי יהיה חייב להיות במישור Z. כן? זאת אומרת שכדי לתאר מבחינה גרפית משוואה של שתי נעלמים, כן, אנחנו צריכים בעצם לצייר גרף תלת ממדי. כן, המישור XY
כן, שהוא דו-ממדי כמובן, יכיל את המשתנים הבלתי תלויים, והמישור Z, כן, זאת אומרת, במקרה הזה הגובה בעצם, כן, זה יהיה אותו משתנה שהוא תלוי, המשתנים הבלתי תלויים X ו-Y. ככה אפשר להמשיך, כן, ללא גבול, כל מספר המשתנים של משוואה יכול להיות בלתי מוגבל, כן, אבל מבחינת התיאור, כן, גרפי, כן, לתאר מבחינה גרפית משוואה שיותר משתי נעלמים, לדעתי גם זה בלתי אפשרי, כי כבר בשלוש נעלמים אנחנו למעשה צריכים את המרחב התלת ממדי כולו, והמשתנה התלוי חייב להיות בעצם הממד הרביעי, שבעצם הרי לא קיים, אנחנו חיים בעולם תלת ממדי, כן, ולכן בעצם נחזור לעניין שלנו, כן, שמשוואה דיפרנציאלית רגילה זה משוואה שבה הפונקציה היא פונקציה של משתנה יחיד, כן, רק משתנה יחיד, מה שלומדים בבית ספר יסודי ותיכון, אנחנו תמיד לומדים, לא יודע, אולי החומר שהתקופה הזאת השתנה, נראה לי שעדיין בתיכון לומדים מתמטיקה, כן, שבה הפונקציה זה פונקציה של משתנה יחיד, ולא, כן, מעבר לזה, ולימודים גבוהים יותר ממשיכים גם עם פונקציות ויותר ממשתנה אחד, כן, אז זה המשוואה הדיפרנציאלית רגילה, זה משוואה שבה הפונקציה היא פונקציה של משתנה אחד ויחיד, fx שווה ל-ax ועוד b לדוגמה, כן, משוואה של ישר, fx שווה ל-x בריבוע, משוואה של פרבולה וכו' וכו'. רואים שבאמת כדי לתאר מבחינה גרפית באמת משוואה של משתנה אחד, פונקציה משתנה אחד, אנחנו זקוקים בעצם למישור דו-ממדי, כן? ולכן באופן אנלוגי כמובן כדי לתאר משוואה עם שתי נעלמים, אנחנו זקוקים לתלת ממד, כן? לשלוש ממדים, כן? אז בקיצור, משוואה דיפרנציאלית רגילה זה משוואה שבה הפונקציה היא הפונקציה של משתנה יחיד, בניגוד למשוואה דיפרנציאלית חלקית, כן? שבה הפונקציה בכמה משתנים, כן? זה פשוט אותו המשך כמו שהמשך טבעי יהיה, כן? לפונקציות שמתחילים עם משתנה אחד, אחרי זה בלימודים גבוהים, כן? מדברים גם על פונקציות ביותר משתנה אחד, אותו דבר גם במשוואות דיפרנציאליות. בהתחלה מדברים על נושא יותר קל, משוואות דיפרנציאליות עם משתנה אחד, ואחרי זה ממשיכים גם בפונקציה עם יותר ממשתנה אחד, שזה כבר קרוי משוואה דיפרנציאלית חלקית. כן, בפונקציה, זו פונקציה של כמה משתנים, יותר ממשתנה אחד, דוגמה x1. והנגזרות הן נגזרות חלקיות, כן, כמובן. כן. למשל, המשוואה הדיפרנציאלית ש-f של x שווה ל-fx, זו משוואה דיפרנציאלית רגילה, למה? כי יש בה אך ורק משתנה בלתי תלוי 1x, כן, שהפתרון שלה זה כל פונקציה מהצורה fx שווה ל-c כפול e בחזקת x, כן? זה האקספוננט, כן? הנגזרת של e בחזקת x היא e בחזקת x, וכמה נגזרת של, כן, c כפול e בחזקת x היא כמובן c כפול e בחזקת x, כן? כאשר c הוא מספר קבוע, ודרך אגב c יכול להיות כל מספר ממשי, כן? קבוע, אבל יכול להיות כל מספר ממשי, כולל שורש 2 לדוגמה, כן. כן, אז אמרנו שוב פעם, הפתרון של המשוואה הדיפרנציאלית f' x שווה ל-fx, כן,
זה כל פונקציה מהצורה fx שווה ל-c כפול e בחזקת x, כן? כמובן שכידוע, הנגזרת היחידה בעצם שקיימת של פונקציה כלשהי, ש-e בעצמה אותה פונקציה זה רק e בחזקת x כידוע. לכן הפתרון זה באמת ש... כן? f תג x שווה ל-fx, אז הפתרון של המשוואה הזאת זה c כפול בחזקת x. למה? כי אם תציבו במקום fx c כפול e בחזקת x, כן? אז הנגזרת של c כפול e בחזקת x שווה אכן ל-c כפול e בחזקת x. כן? c מספר קבוע. כן? טוב, משוואות דיפרנציאליות מסווגות על פי שני קריטריונים, סדר ומעלה. כן. מעלת המשוואה היא החזקה הגבוהה ביותר של הפונקציה הנעלמת. כן. אם יש לנו מעלה שמינית, כן. והשמונה זה החזקה הגבוהה ביותר. אז אומר שמעלת המשוואה היא שמונה. וסדר, זה סדר הנגזרת הגבוהה ביותר של הפונקציה, כן? אם בתוך המשוואה הדיפרנציאלית יש, כן, נגזרת, כן, מספר 20, ו-20 זה הנגזרת הגבוהה ביותר, כן? אז הסדר, כן, הוא 20, כן, והמעלה של המשוואה תהיה החזקה הגבוהה ביותר של הפונקציה הנעלמת. כן? שומעים סדר, בעצם זה סדר הנגזרת הגבוהה ביותר של הפונקציה. כן? אם הסדר הוא 3, זה אומר שבתוך המשוואה הדיפרנציאלית יש לנו פונקציה, כן, f tag tag tag, כן? נגזרת שלישית של הפונקציה f שלוש פעמים tag x, הנגזרת השלישית של הפונקציה fx. כן, זאת אומרת שגזרנו אותה פעם אחת, אחרי הגזירה הראשונה גוזרים אותה פעם נוספת, ואחרי הגזירה השנייה גוזרים אותה פעם שלישית. ואם יש לנו f50 הוא המספר הגדול ביותר של הפונקציה הנעלמת, כן? זאת אומרת שהסדר של הפונקציה הזאת הוא 50, ואם 73 זה החזקה הגבוהה ביותר של הפונקציה הנעלמת, תגש, כן, אז המעלה שלה זה באמת 73, כמו שאמרנו, כל מספר, לא משנה, אותה מעלה שהיא הגבוהה ביותר של הפונקציה הנעלמת, לא משנה, you name it, כמו שאומרים, זה יהיה המעלה של הפונקציה, ו... הסדר, או נגזרת הגבוהה ביותר של הפונקציה הנעלמת, זה יהיה הסדר של הפונקציה. כן. עכשיו אנחנו נתאר משוואה דיפרנציאלית ליניארית מסדר ראשון. הצורה הכללית של משוואה דיפרנציאלית בסדר ראשון זה a0 x כפול y tag פלוס a1 x כפול y שווה ל-fx. כן, המשתנה הוא y, שימו לב, כן, כזכור לכם, כן, משוואה כללית, כן, יש לנו AX ועוד BX ועוד C, כן, לדוגמה שווה ל-FX, כן, זה מה שלומדים בתיכון, AX ועוד BX ועוד C, כן, יש פה דמיון, כן,
הדבר הזה זה... טוב, האמת היא, אנחנו נעשה לעשות... שמדבר, כן, fx באופן כללי, כן, קו ישר, כן, זה ax ועוד b, כן, זה משוואה של קו ישר, כן, כן, זה, זה לינארי, זה משוואה של קו ישר, כן, ופה אנחנו מדברים באמת על משוואה דיפרנציאלית לינארית מסדר ראשון, אז a 0x כפול y תא, כמו y זה הנעלם, ועוד a1x כפול y שווה ל-fx, כן. עכשיו, אם a 0 של x שווה ל-0, אז נקבל ש-a1x שווה ל-fx, כן, זה, וזה מה שלמדנו בתיכון. זה מה שלמדנו בתיכון, כן? a1 כפול x כפול ה-y, כן? שווה ל-fx, כן? הפונקציה שלנו זה a1x כפול y שווה ל-fx, כן? זאת אומרת, הפונקציה עצמה, שאותו חיפשנו, הייתי אומר ככה, כיוון שהמשתנה שלנו הוא y, כן, אז הפונקציה עצמה, fx, המשתנה התלוי, שווה ל-a1xy, זו הפונקציה, כן, כיוון שהפונקציה ידועה, אז באמת, סיימנו, כן? אין יותר מה לחפש פה, כן? ויש לנו כבר את הפונקציה הנעלמת ברגע ש-a1x שווה ל-0, כן? אז הפונקציה שווה ל-a1x כפול y, כן? y הוא המשתנה, כיוון ש-y הוא המשתנה, a1x, y, כן? שווה ל-fx. זה במקרה ש-a1x, a0x שווה ל-0, אם a0x שווה ל-0, אז כמו, a1x כפול y שווה ל-fx, והפונקציה ידועה, לכן אנחנו צריכים להניח ש... a0x שונה מ-0, כן, ואז מותר לחלק ב-a0x, כלומר את שני הגרפים של המשוואה, כשנחלק את שני הגרפים של המשוואה ב-a0x נקבל y ועוד a1x y חלקי a0x שווה ל-fx חלקי a0x. הייתי רוצה לכתוב את זה ברור, y תג ועוד a1x לחלק ל-a0x כפול y שווה ל-fx חלקי a0x. כן, אמרנו שה-y הוא המשתנה, כן, אז באמת יש לנו פה פורמט כלשהו ש... כן, משוואה לינארית, כן,
וזה מסמן ש... כן, במקום fx a0x מסמן שזה שווה ל-qx, וכמו כן לסמן ש-a1x חלקי a0x שווה ל-px. זה מה שנסמן ב-1, ואז נקבל ש y tan ועוד px כפול y שווה ל-qx. כן, אז כל פעם שאני רוצה לפתור משוואה דיפרנציאלית לינארית מסדר ראשון, נסתכל על הצורה הזאת, y tag ועוד px כפול y שווה ל-qx. כן, עכשיו נותן דוגמה. דוגמה למשוואה דיפרנציאלית, ונמצא את הפתרון שלה. משוואה דיפרנציאלית לינארית בסדר ראשון. כן, צריך לפתור את המשוואה y tag פלוס y חלקי x שווה לסינוס x חלקי x. צריך למעשה למצוא את ערכו של ה-y. כן, נכפיל את שני הגרפים של המשוואה ב-x, ואז נקבל x כפול y tag ועוד y, כי y חלקי x כפול x זה y, ועוד סינוס x חלקי x כפול x זה סינוס x, ואז גוזרים לפי x את המשוואה הזאת. כן, אז קודם כל נסתכל על הביטוי x כפול y tag ועוד y. נזיז את זה פה. קודם כל x כפול y tag ועוד y שווה לסינוס x. ניתן שאגף שמאל של המשוואה שווה לנגזרת המכפלה של הפונקציות x כפול y. כן, שימו לב, הפעולה היחידה שעשינו בינתיים על המשוואה שאותה אנחנו רוצים למצוא את ה-y שלה, כן, זה הכפלנו את שני הגרפים של המשוואה הזאת ב-x, וקיבלנו את הביטוי הזה x כפול y גם, ועוד y שווה לסינוס x. כן, עכשיו הנקודה היא שאגף שמאל של המשוואה הזאת שווה לנגזרת של המכפלה x כפול y. כן, כידוע הנגזרת של מכפלת הפונקציות x כפול y זה הנגזרת של הראשון כפול השני פלוס הראשון כפול הנגזרת של השני. כן, נעשה, אז נגזור את ה-x כפול y על פי כלל הגזירה של מכפלה של שני פונקציות. הנגזרת של x לפי x היא 1 כפול y, נשארנו עם y, 1 כפול y שווה ל-y, זה ה-y שיש לנו פה. כן, פלוס הראשון כפול הנגזרת של השני, הראשון זה x כפול הנגזרת של השני זה y גג. כן,
זה x כפול y גם, זאת אומרת ש-x כפול y גם ועוד y זה אדם סימון של המשוואה הזאת שווה ל-x כפול y גם, נגדרת המכפלה של הפונקציות x ו-y. כלומר, במילים אחרות, במקום לכתוב את הביטוי x, y גם ועוד y, ניתן לכתוב את הביטוי שזהה לו x, y, כן, בסוגריים, כל זה נגזרת. כן? אז אנחנו יכולים להחליף כמו את הביטוי x, y גם ועוד y, כן, בביטוי x כפול y בסוגריים נגזרת, כמו ש... כן, כרגע הוכחנו ששני הביטויים האלה ביטויים זהים, לכן באגף שמאל של המשוואה במקום x, y, גם ועוד y אנחנו כותבים x, y בסוגריים נגזרת. כן, והסינוס x לא נבענו בו. הדבר היחידי שעשינו זה החלפנו את הביטוי של אגף שמאל בביטוי שזה לא. שוב פעם אני אומר, כן, היה לנו משוואה שצריך למצוא את הפונקציה שלה, את ה-y, כן, הפעולה הראשונה שעשינו, הכפלנו את שני אגפים של המשוואה ב-x, מותר להכפיל ב-x, כי מראש יש לנו פה ביטוי של y חלקי x, ואז x לא יכול להיות שווה ל-0, כן, אחרת השאלה עצמה היא לא שאלה חוקית. הכפלנו ב-x, קיבלנו x, y גם ועוד y שווה לסינוס x. עכשיו, בגלל ש... הביטוי x, הדף שמאל של המשוואה x, y, דאג ועוד y שווה בדיוק לנגזרת המכפלה של הפונקציות x ו-y, אז מותר לכתוב במקום x, y, דאג ועוד y, כן, את הנגזרת של המכפלה שלהם, כי שתי הביטויים האלה זהים. כן, בדף שמאל היה רשום סינוס x, נשארנו את סינוס x כמו שהוא. כן, אז יוצא שאנחנו למעשה צריכים לפתור את המשוואה של הנגזרת של x כפול y שווה סינוס x. כן, עכשיו פעולה הבאה שאנחנו עושים זה אנחנו עושים אינטגרציה לשני אגפים. כן, וכיוון שפעולת האינטגרציה היא פעולה הפוכה לפעולת הגזירה, אז אם יש לנו פונקציה שצריך לגזור אותה מצד אחד ומצד שני הפעלנו עליה פעולת אינטגרציה, אז פעולה אחת מבטלת את השנייה, האינטגרל מבטלת את הנגזרת ונשארים עם המקור xy, בדיוק כמו שאם נפעיל על המשתנה כלשהו x, כן, שלצורך העניין מספר חיובי, נוציא ממנו שורש ואחר כך נעלה בריבוע, כן, אנחנו נשאר עם ה-x המקורי, כאילו לא עשינו כלום. אז יש לנו את הפונקציה xy שצריך לגזור אותה מצד אחד. ועכשיו שאנחנו בעצם מבצעים את הפעולה ההפוכה מפעולת הגזירה, שזה פעולת אינטגרציה, כן, אז אנחנו נשארים עם ה-xy המקורי. כן, וגם על אגף שמאל עושים פעולת אינטגרציה, זאת אומרת סינוס x, כן, עושים אינטגרציה. כן, אז אגף שמאל כאמור של המשוואה, היה לנו פעולה של גזירה ופעולה הפוכה לה, פעולת אינטגרציה. פעולת הגזירה ביטלה את פעולת האינטגרציה, ולכן נשארנו עם ה-XY המקורי, ועשינו סינוס גם, עשינו את אותה פעולה, שתי אגפים של המשוואה, אחרת, כן, שני אגפים של המשוואה, עשינו פעולת אינטגרציה, והאינטגרל של סינוס X, כידוע זה מינוס קוסינוס X ועוד C, כי זה אינטגרל לא מסוים, כן, באינטגרל הלא מסוים של סינוס x, אפשר לראות בטבלה של האינטגרלים, גם להוכיח את זה שזה מינוס קוסינוס x ועוד c, מחלקים ב-x ששונה מ-0 כאמור את שני האגפים של המשוואה הזאת, כן, ונשארים עם זה ש-y שווה למינוס קוסינוס x חלקי x ועוד c חלקי x, כן, כי זה אינטגרל לא מסוים כמו. כן, כל C ששייך למספרים הממשיים, כן, הפונקציה שתתקבל פה פותרת את המשוואה, כן, הזאת
y tag x ועוד y חלקי x שווה לסינוס x חלקי x. כן, אז זו הייתה בעצם דוגמה למשוואה דיפרנציאלית לינארית מסדר ראשון, שבה כפי שראיתם הנעלם היה ה-y, ובעצם מצאנו, בעצם הוא גם המשתנה כאמור, כן, מצאנו את ערכו, כן, ערכו בניגוד למה שלמדנו בתיכון הוא לא מספר כלשהו אלא הוא פונקציה בפני עצמה, ובעצם במקרה הזה למעשה הפתרון שמתקבל זה בעצם אין סוף פונקציות למעשה, כן, הייתי אומר בעוצמה כזאת של עוצמת המספרים הממשיים בעצמה, כי כל מספר ממשי בעצם פותר את המשוואה הזאת, כן? הפתרון הוא פתרון למעשה שמכיל בתוכו אינסוף פתרונות, כן? יש פה אינסוף פונקציות שונות שיכולות לפתור את המשוואה הזאת, לכן למעשה זה פתרון שהוא משפחה שלמה ואינסופית של פונקציות בעוצמה של המספרים הממשיים, כן? נסכם את הדוגמה, כן, אני צריך למצוא בעצם מהי הפונקציה y, כן, במשוואה הזאת y tag ועוד y חלקי x שווה לסינוס x חלקי x, כיוון שהרי סינוס x בעצמו y בעצמו מחולק ב-x וגם סינוס x ב-x, אז ברור ש-x שונה מ-0, אחרת השאלה לא חוקית, הכפלנו ב-x את האגפים של שני המשוואה, ואז מקבלים ש-x y גג ועוד y שווה לסינוס x, חזרנו לפי x, כן, אבל אגף, לא, סליחה, עוד לפני כן, סליחה, כן, זאת אומרת, באמת שהגזירה היא לפי x, כן, הביטוי x y גג ועוד y בעצם זהה לביטוי x כפול y, הנגזרת של x כפול y, הנגזרת של המכפלה של שני הפונקציות, כשהגזירה היא כמובן לפי x, כלומר x y גג בעצם שווה ל-x, x כפול y בסוגריים נגזרת שווה ל-x y גג ועוד y, ולכן במקום x y גג ועוד y אפשר לכתוב את הדבר שזה לו x y בסוגריים, כל זה גזירה, סינוס x נשאר כפי שהוא סינוס x, כן, ואז עשינו אינטגרציה לשני אגפים של הפונקציה, ושיש לנו פעולה של אינטגרציה ופעולה של נגזרת, האחת מבטלת את השנייה, כמו ששורש מבטל עליה ברובו, ונשארים עם המקור x רפול y, וכן פה נשאר עם x רפול y, והאינטגרל של סינוס x, אינטגרל לא משוים של סינוס x, זה מינוס קוסינוס x ועוד c. חילקנו את שני האגפים של המשוואה הזאת ב-x, ידוע הוא שונה מ-0, אז קיבלנו שהערך של y זה מינוס קוסינוס x חלקי x, ועוד c חלקי x, וכן כיוון שיש אינסוף, כל מספר ממשי שנציג במקום c, לפתור את המשוואה הזאת, לכן יש לנו למעשה אינסוף פתרונות אפשריים בעצם, אינסוף פונקציות אפשריות יכולות להתקבל למעשה שפותרות את המשוואה הזאת, כן, מספר פתרונות כעוצמת המספרים הממשיים שהיא C, כן, זה למעשה דוגמה של משוואה דיפרנציאלית לינארית בסדר ראשון, כן, שכאמור ראינו את הפתרון שלה עכשיו, אותו אופן זה פונקציה של משתנה אחד, אבל באותו אופן יכול להיות גם פונקציה של יותר ממשתנה אחד, כן, עם גם הנגזרות החלקיות כאמור, כן, בזה למעשה סיימנו את ההרצאה הקצרה בנושא המשוואות הדיפרנציאליות, כן, כאמור שוב פעם משוואה דיפרנציאלית היא משוואה שבה הנעלם זה פונקציה, לא מספר כלשהו אלא פונקציה, כן, והפונקציה, המשוואה הזאת מתארת תלות בין הפונקציה ונגזרות שלה,
ובזאת למעשה סיימנו עם ההרצאה הזאת. תודה רבה ושלום.